שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שבעזרת השם אנחנו נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת רבתי יהודית חיה ויצחק בן עידה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת? שלא היה בית ועדויות הקודמות שעשינו, כי התוועדות הזאת זה התוועדות של ערב ל"ג בעומר, וחוץ מזה אז התוועדות הזאת זה התוועדות של ערב ל"ג בעומר, ובל"ג בעומר זה ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, ורשב"י אמר ש יתמכו בהילולה שלו, ולכאורה זה אמור להיות שם עצוב. למה? כי רבי שמעון טוב היה צדיק, והוא זה שכתב את הזוהר, וזהו זה שבעצם ייסד את הקבלה. אז דווקא ההילולה שלו אמור להיות עצוב. אבל יש סיפור על אחד מהתלמידים של האר"ן, שהוא אמר תפילת נחם כל התונה. זה בדרך כלל אומרים את זה בתשעה באב, אבל הוא אמר את זה כל השנה. גם בל"ג בעומר הוא אמר את זה, והוא חלום, ובחלום הזה אז רבי שמעון אמר לו שבגלל שהוא אמר את התפילה הזאת, את נחם בל"ג בעומר, שבעצם
ביום הזה, היום בלילה, רבי שמעון וסילבן שישמחו בהילולה שלו. ושלא היו עצובים והתאבלו. אז אותו תלמיד אמר את התפילה הזאת בל"ג בעומר. ורשב"י אמר לו שבגלל זאת אומר את התפילה הזאת דווקא בל"ג בעומר. של ל"ג בעומר זה יום שמחתי. כתוב בזוהר שהילולה זה חתונה, ככה זה לפי הקבלה. אז הוא אמר לו דווקא ביום של החתונה שלי. אם דווקא ביום של השמחה שלי ושל החתונה שלי אתה עצוב, עוד אתה תהיה עצוב עוד כמה ימים גם כן. ונפטר לו הבן, גדול עצוב. וזה מה ש... ויש לרבי הרבה מאמרים על ל"ג בעומר. אבל באחד המאמרים הרבי אומר שהתנאים קראו לרבי שמעון שבת. למה? כי הנבואה נצטרך להיות על ידי השמחה. על ידי השמחה הנבואה. אז הם קראו לו סבן, והם כינו אותו בעוד כינויים, כמו מן פני יד הנבי, כתוב בתורה שצריך לעלות 3 פעמים בשנה לרגל. לבין המקדוש ולא יראה כל זכוך את פני אדון הווי. אז כתוב בזוהר מה את פני אדון הווי? מי זה פני אדון השם? זה רשב"י. ועוד כל מיני כינויים. ורבי שמעון היה לפני כמה שנים צדיק שקראו לו רבי יוסף חיים, רבי נשחי, ובללה
ובקר בארץ. והוא גם כן עלה לפה למירון ולברת בי. והוא כתוב פיוט שעד היום הרבה מאוד הרבה מאוד שרים ומנגנים אותו בכל השנה ובפרט בל"ג בעומר. וזה על פי א' ב'. ויום כל אחד ועד ויום ובעוד מאמר הרבי אומר שרשב"י הוא היה קשור ודבוק עם הקדוש ברוך הוא. וכמובן חוץ מל"ג בעומר שחל היום בלילה, אז חוץ מזה, אז היה שבוע כמה אירועים מיוחדים שלצערנו לא הספקנו ולא זכינו גם לצוות אליהם. אז בתוות התודות נזכיר גם את הדברים האלו. אחד, י"ג יר, שזה ההילולה של אח של הרבי, רבי ישראל אריה לייב, זה הראשון. והשני זה פסח שני. שבפסח שני אנחנו לומדים שאין שום דבר עבוד. וכל עוד אתה חי אז תתקן דברים בעולם, גם בגשמיות וגם ברוחניות, ולגמור והיום בלילה ל"ג בעומר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הנושאים. התוועדות ערב ל"ג בעומר. בתקווה גדולה שעוד נזכה להתוועד עם הרבי. ועם רבי שמעון.
בלילה של ל"ג בעומר, היום בלילה. בעיר הקודש, בירושלים, בהר הקודש, וזה בהר הבית. ובבין שמקדוש השלישי, ותכף ומיד מאמין, לחיים ולברוכה.